אני סיפרתי לכם שהיה פעם איזושהי ניצולת שואה ששמו אותה בבית אבות. זאת אומרת פעם, כי היא אלמנה ואי אפשר לטפל בה, כמה אפשר. אז שמו בבית אבות. והבן שלה מגיע פעם בשבועיים. פעם בשבועיים מגיע לבקר אותה. ויום אחד שהוא מגיע אליה, אז הוא נפרד. אמא, עכשיו יהיה לי קצת עסקים, אני נוסע לחול, אבל אם צריכה משהו תקשרי אליי. אחרי שבוע לא, היא מתקשרת אליו, מתקשרת מבית האבות, תקשיב, אמא שלך במצב לא טוב. ויש לה עוד יום יומיים, מסתגיע כמה שאתה מהר. לוקח מן את האוטו, מגיע, הוא בא ליד אמא שלו. ואז אמא שלו אומרת לו, אומר לה, מה אני יכול לעזור לך, אמא? מה אני יכול לשמח אותך? אומר לו, אתה רוצה לשמח אותי? תקנה לי מקרר ומעברר. אומר לה, אמא, סליחה שאני אומר לך את זה, אבל... כאילו, התקשרו עליי לא סתם. כאילו, לא נראה לי שתספיקי ליהנות מהמקרר ומהמעברר. אז אמרת לה, לא, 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 חמוד שלי, לא. המקרר והזה זה לא בשבילי, אני לא... אני יודעת כמה זמן נשאר לי. פשוט מאוד, אני אישה חזקה, כי עברתי את השואה. אתה קצת חלשלוש. כשהילדים שלך ישימו אותך במקום הזה, אז עדיף שתקווה לתקנה מראש, שמכון קרר ומעברר, כי לא יודע אם מישהו יתעניין בך פה. ולפעמים זה דבר נכון, כי אנחנו תמיד, אנחנו כל כך אחוזים במה שלנו קשה, מה שלנו יש, ואנחנו לא חושבים טיפה. יש לי סבתא מאוד מבוגרת, שתזכה אחוזים בשנים. וכן, אני כבר עברת 96, היא משהו מבוגרת מאוד. ואני בא לבקר אותה מדי פעם, אני מודה, אני צריך לבקר יותר. אני צריך לבקר אותה יותר, אני מקל חטא, לא שאני משתדל פעם בשבוע, שבועיים, שאני משתדל מה שאני יכול, אבל כל שאני מגיע אליה, היא אומרת לי, איפה היית? למה אתה לא בא לבקר אותי יותר? אני בודדה, היא אומרת לי. ויש גמרא שמספרת שהיה פעם איזו יתושה אחת, שכעסה מאוד על בעלה היתוש. למה? כי הוא מצא איזה מישהו מאוד טעים, עם דם כזה סבבה, והוא לא קרא לה. והוא חגג שם והיא איזה... אז היא כעסה עליו 7 שנים. אז הגמרא שואלת איך להיות שכעסה עליו 7 שנים, כל היתוש הזה חי יום אחד. איך הספיקה 7 שנים? אז הגמרא אומרת שמה ש... יש בחינה מסוימת שאנחנו יודעים שכיף לנו, הזמן הולך מהר, ושרע לנו, הזמן לא זז. אז הגמרא אומרת שהיתושה כל כך סבלה, שבשבילה זה היה 7 שעות, אבל זה היה נראה לה כמו 7 שנים. אז אני תמיד חושב לסבתא שלי שאומר לי, תבוא לבקר אותי, כאילו, בקטע ש... הייתי צריך אחרי שבוע, סבתא? כאילו, זה אני קצת עסוק. בשבילה, אבל עברו אולי 2 חודשים, כאילו. אתה חושב לי שם מבוגרת בבית, מה יש לה לעשות? טלוויזיה, אותם קלפים, כאילו, מה, באמת, תחשבו, אז אני אומר, כל אחד מאיתנו יש לו אנשים כאלה סביבו, שצריכים אותנו, שנמצאים מצב לא הכי טוב. אם טיפה אנחנו רוצים להיות מאושרים, אז אסור מרע, אסור מרע, זה בואו נפסיק באמת לחיות בעתיד או בעבר, בואו נפסיק לחפש שלמות כי אין כזה דבר, בואו לא נשווה עצמנו לאחרים, בואו באמת נחיה חיים יותר נורמליים. אבל לעשה טוב, לעשה טוב בראש ובראשונה, אז אני אומר פעם, אני כן צריך לדאוג לעצמי, ברור שאני צריך לדאוג לעצמי. אבל אם נדאג לאחרים, אתה תהיה הכי מאושר שבעולם.